קדימה, קדימה, בקצב, בקצב, יופי. הופ, הופ, אחת, אחת, בצחוק, בצחוק. הופ, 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 בקצב, בצחוק. שאול! בונדק! בונדק, בונדק! שאול, מה קרה לעסק? מה זה קורונה? אני שובר את הראש איך להזרים יותר תזרים לעסק. כבר יצא לי שפם, עד שפיצחתי את זה. אני והסמזכ"ל לפיצוח עסקי. מה שאתם העסקים עושים בשביל לשרוד, כל הכבוד. אמן גדודו, אתה שאול אהודו יודו. בהחלט. אבל כמה אפשר בלי סיוע? בנף בחלט, הבנק מתבודד. אתה מתכוון בבידוד? אני מתכוון, הלך לאיבוד. שאול, הגיע הזמן שתעבוד עם בנק שתמיד שם בשבילך. בחיית זומזום, איפה יש בנק כזה? בזומזום. אודי, מה עושים? בעלי עסקים, אתם עושים הכל בשביל העסק שלכם, גם אנחנו. עושים, עושים. ויש לנו חבילת פתרונות. התאמת מסגרת, הלוואות מקרן המדינה, ובנקאי עסקי אישי שיעזור לך לעבור את התקופה הזאת. בונדק, זה טוגוטו בבנק. בעלי עסקים ומנהלי כספים, לקוחות כל הבנקים. רוצים בנק שמתאמץ בשבילכם? דברו איתנו, כוכבית 8860.